אז אלה שלושת הממדים של המפגש. אז הייתי רוצה לספר על הסיפור של המפגש האחרון, שיצא פעמיים, ופעמיים זכיתי להזמין לישיבה בעתניאל את ידידי דוקטור עומר סלאם, שיש לו דוקטורט מאוניברסיטת אל-אזהר. אל-אזהר זה האוניברסיטה העתיק ביותר בעולם, יותר עתיק אפילו בהוגוורטס. וכל החובבי הארי פוטר, כנראה שהקימו את זה לפני 1000 שנה, נכון? לפני 1000 שנה 4 מחשבות, אז היות שזה נכתב בשנות ה-90, אז אתה רואה 1000 שנה, מתברר שאל-אזהר שהוקם ב-970 הקדים גם את הוגוורטס. וזה הלב של אסלאם הסוני, ממש כמו סנהדרין, כי אל-אזהר יוצא קוראן ודבר אללה מקהיר. ששם בונים את מה זה תיאולוגיה של העולם הסוני. למשל סיפרו לי כשאמריקה רצה לעבור ב-91 לעזור לכווית, היה צריך לשאול שאילתה לאל-אזהר אם מותר לתת לכופרים להיכנס לערב סעודיה כדי לעזור נגד הפלישה העיראקית. ורק אחרי שקיבלו את ההיתר מאל-אזהר אז אפשר ללכת קדימה ולהזמין את האמריקאים. ולכן קשה להפריד בחשיבות של מה חושבים שם. ויש סיפור שם, אפילו סיפור קצת עצוב מבחינתנו, שבשנות ה-60 היה מישהו שקוראים לו טנטאווי, שהוא כתב דוקטורט על ממש ליהודים על פי הקוראן. וכל הדברים הטובים בקוראן, שיש הרבה דברים טובים, כל זה כבר בטל מן העולם, וכל דברים הרעים, לא רק שהם נכונים, אבל צריכים להרחיב עליהם. ובסוף הוא כותב, וזו מילה נחמה, לא כל יהודים ככה. יש כמה יהודים שמתאסלמים והם בסדר. אבל התפיסה הזו, זו תפיסה של גזע על המהות היהודי, השפיעה עמוקות על מצרים, ולכן מצרים זה אחת מהמדינות הכי מדהים אנטישמיים, אפילו יותר מהרבה מדינות ערביות אחרות, והוא הפך להיות הגרנד אימן של אל-אזהר, ואחרי זה הגרנד מופתי של מצרים עצמו. הגיע ידידנו עומר, והוא כתב דוקטורט הפוך מטנטאווי. הוא אומר שהיהודים זה עלו כתב עם הספר, והמהות הוא חיובי, והכבוד הגדול שרוכשים לעם ישראל בקוראן. דבר משלים, זה יכול לקשור לאיזה סיפור, יהודי פלוני אלמוני שעשה משהו, הסתבך עם מוחמד והכל, אבל המסר המהותי זה בדיוק זה הפוך מטנטאווי. וכדי לכתוב דוקטורט, יש איזו השכלה שעומדת מאחורי הדברים, שהיא לא עושה רצון עם הפוליטיקה שנכנס לתוך אל-אזהר. ולכן כשהוא הזמין אותנו, שאנחנו בחרנו מאוד אדם יוסף רינגל שלא כאן הלילה, שחשוב לנו לשלושתנו לנסוע, שאם יש את הדיון הזה, מי זה היהודים, יש מרכיב אחד, כמו במחקר, תמיד שוכח את הדבר שאתה חוקר אותו, לבוא יהודים חיים, לייצג את היהדות, לבוא ולדבר, להגיד מי זה היהודים, מי זה היהדות, מתוך אמונה שאחרי שנפגשים כבר אי אפשר להגיד את כל הדברים שאפשר להגיד לפני שאתה נפגש. ובתוך אחד מהאנשים שנפגשנו, דוקטור בכר עווד זקי, כן. כן, הוא היה הדיקן של בית ספר של חוקי הדת. והתחום שלו בחיים זה השוות בין הקוראן, בין היהדות לאסלאם. זה מה שהוא עושה בחיים, ואף פעם לא פגש נציג של היהדות. ומדהים שהיו לו שאלות נפלאות על התורה. כאילו שאל אותי למשל, כתוב לא ימותו אבות על בנים, מצד שני כתוב שנוח קילל לא רק את חם, אלא גם את הבן שלך. הנה יש לכם סתירה בתורה. היו שאלות מצוינות, והבנתי, אני יכול כל היום, הורדנו שנינו ביחד, לענות לכל השאלות, ורק לצבור עוד אנרגיה שלילית. אז החלטתי צריכים לשנות משפה של חוסר לשפה של שפע. ואז אמרתי, תדע לך, יש לך שאלות מצוינות, וגם אותי הם מטרידים אותי. אבל אני יודע מה המהות של התורה, כפי שאני יודע מה זה המהות של הקוראן. אמרתי למשל, אני יודע הקוראן, כל סורה של הקוראן מתחיל
בשמאלה על רחמן נברכים. בשם אללה הרחמן. וגם כן, אני יודע שקוראן מצטט את מה שיש אצלנו במשנה, מה שאנחנו נמשך מיומד, זה טקסט, שהקוראן מצטט בשם שכתוב, אמרתי בספר לבני ישראל, שכל המציל נפש אחד, כאילו אצל העולם. אז אני יודע שקוראן בספר שמדבר על קדושת החיים. ואני יודע גם בתורה שלנו, מתחיל בזה שאדם נברא בצלם אלוהים. על המשותף בכל אנושות, ודיברנו על המשנה שלמד בהמשך. אני יודע זה המהות, ויחד עם זה שאני יודע שזה מהות, יש כל מיני שאלות שמטרידות אותי גם בקוראן וגם בתורה. אנחנו אנשי חינוך צריכים ללמד את התלמידים שלנו לחיות מתוך המהות ולראות איך להתמודד עם השאלות. אז בזה ניסיתי לעשות את המפח של האנרגיות השליליות לאנרגיות החיוביות. ולכן אולי לפני שנתקדם עם הסיפורים, אולי באמת שנלמד ביחד את המשנה. ואגב, הבאתי את המשנה מתוך הנוסח בכתב יד, שבמשנה כתוב כל המציל נפש אחת, נפש אחת כאילו אצל העולם. עכשיו, רובכם מכירים את זה מהדפוס שכל נפש אחת מישראל. אבל באף כתב יד זה לא מופיע, כנראה רמב"ם לא הכיר את זה, רש"י לא הכיר את זה. זה נמצא באיזה מסורה מאוחרת ולא כל כך מתאים להקשר. ההקשר הוא למה אדם נברא יחידי. ולכן להגיד על ישראל זה באמת לא כך רלוונטי, בסיבות טכניות למה זה נכנס, אבל לכן אני חוזר לכתב יד. כיצד, אוקיי, אז משנה בסנהדרין, כיצד מאיימים על עדי נפשות. היו מכניסים אותן ומאיימים עליהם. הבו יודעים שלא כדי... אז הסיפור כאן יש סיפור של דיני נפשות, ורוצים לאיים על העדים גם בטוח שהם לא ישקר. אז רוצים לבטל העדים כמה חשוב החיים של כל אחד ואחד, ולהבין שאם עדות שלך הוא עדות שקר, או עדות לא מדויקת, חלילה עלול אדם למות, ומה הערך של חיי בן אדם? היהודים שלא כדיני ממונות, דיני נפשות. דיני ממונות, אדם נותן ממון, הוא מתחפר לו. דיני נפשות, דמו ודם זרעותיו תלויים בו עד סוף העולם. לצורך הדם ולצורך את כל הילדים שלא ייוולדו. שכן מצינו בקין, שהרג את אחיו, שנאמר, דמי אחיך צועקים. אין אומר דם אחיך, אלא דמי אחיך, דמו ודם זרעותיו. ועכשיו נגיד לחלק שהתמקדתי בו, נדלג שורה, לפיכך נברא אדם יחידי. וכאן יהיה 4 תשובות לשאלה למה אדם נברא יחידי. ללמדך שכל המאבד נפש אחת, מלא עליו הכתוב כאילו איבד עולם מלא. וכל המקיים נפש אחת, מלא עליו הכתוב כאילו קיים עולם מלא. זו התשובה הראשונה. את מה? מה הכוונה בשאלה? שלי נברא אדם אחד בתחילה. לא אדם וחווה? לא, אדם חווה זה אדם, כאילו אדם אחד, איש ואישה ביחד זה אחד, ודבק באשתו והיו לבשר אחד. הכוונה שהאב שלו בנו עולם, שמתחיל עם כל מיני עמים, סינים, הודים, יהודים, אמריקאים, לא יודע, אבל התחילו בזה, אנושות מתחיל משורש אחד. טוב, זה גם באמת מיתוסים של כל מיני, יש, זה קיים שמספרים שהיו הרבה. כן, אז זה באמת וכל ומפני שלום הבריות, שלא יאמר אדם לחברו, אבא גדול מאביך. אז התשובה הראשונה על קדושת החיים, חיים של אדם שווה עולם שלם. התשובה השנייה זה נגד הגזענות, לומר שיש אב משותף ואם משותף לכל אנושות. סימן שזה כותב כל תורת הגזע שאני בא בגזע אחר מהגזע שלך. אז יוצרת את השלום ואת החיבור.
יש את האנושות המשותפת לכולנו. ואחרי האנושות המשותפת לכולנו, יש גם את האלוהים המשותף. ושלא יהיו המינים אומרים הרבה רשויות בעולם. אם היו מתחילים את העולם, כפי שאמרת, מכל מיני מיתוסים של הרבה עמים בעולם, אז יכול להיות שיש אלוהי היהודים, אלוהי הסינים, אלוהי ההודים ואלוהי היפנים, וכפי שהאמינו גם בעולם הקדום. אבל אם העולם מתחיל מאדם אחד, מאחורי אדם אחד חייב להיות אלוהים אחד. ואז מגיעים לתשובה הרביעית, ואולי המעניינת ביותר, ולהגיד גדולתו של הקדוש ברוך הוא, שאדם תובע כמה מטבעות בחוטם אחד, וכולם דומים זה לזה. ומלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא טבע כל אדם בחותמו של אדם ראשון, ואין אחד מהם דומה לחברו. לפיכך כל אחד ואחד חייב לומר, בשבילי נברא העולם. ומה שמדהים כאן, מצד אחד נאמר שיש משהו משותף לכולנו. כולנו אותו אלוהים, כולנו אותו אנושות. ויחד עם זה, כולנו יש גם את המיוחד שיש לכל אחד. אף אחד לא דומה לאף אחד אחר, ומתוך המקום הזה כל אחד יכול להגיד, בשבילי נברא העולם. העולם התחיל פעם באדם אחד, ואני מיוחד כמו אדם אחד הזה שפעם היה בחיים בעולם. זה המכנה המשותף שלנו, שכל אחד מיוחד. כל אחד, יש את הסרט פאטי פאטן. You are all individuals. מי שאומר מעל, not me. I'm not, כן. טוב, בקיצור, אז המשנה, אז מבחינתי זה יהדות 101. זה 4 יסודות בחיים. קדושת החיים, האנושות המשותפת, אלוהים המשותף, והייחודיות של כל אחד ואחד, מה הוא צריך. ומגיעים לקוראן, בקוראן בסורה 5 של הקוראן, כתוב, אז מלאו ליבו להרוג את אחיו והוא הרגו, ועל כן הלך לאבדון. לפיכך כתבנו בספר לבני ישראל, כי כל המאבד נפש אחת, ולא שיבדה נפש, או ביקשה למלא את הארץ חמאס, כאילו איבד עולם מלא, וכל המקיימה כאילו קיים עולם מלא. אז יש ציטוט ישר מהקוראן, ואמירה על קדושת החיים, ואגב יש המון על קדושת החיים בקוראן. למשל בספר בסיפור על משה הורג את המצרי, בסיפור בקוראן משה לא תכנן להרוג את המצרי. כתוב, משה רואה שאויב מכה את אחיו, הוא נותן מכה לאויב, ומתברר שכשאויב מת, ואז הוא מזועזע, הוא רואה את זה כחטא גדול שבא מהשטן, והלאה הוא הרחמן, בגלל שהוא סולח למשה על זה שהוא הרג את המצרי. ולכן, כמו שגם בתורה, אנחנו יודעים, יש כל מיני ציטוטים שאפשר לפנות תפיסות שלמות של אלימות, בקוראן זה אותו דבר. כפי שאמרתי באמת, דיברתי עם ד"ר בכר עווד זקי, אז אמרתי באופן אמיתי, המהות גם של הקוראן וגם התורה זה לא ככה. אז הפגשתי בין כן. פשוט אפשר לפרש את המשפט ולא שאיבדה נפש שביקשה למלא את הארץ חמאס בכל מיני כיוונים. אז אני אגיד לך מאיפה בא המשפט הזה. זה פשוט בא מהמשנה בסנהדרין. במשנה בסנהדרין מדובר על אדם שמואשם ברצח. ולכן זה דיני נפשות. אז אם מלעידים, האדם הזה הוא מואשם ברצח. אנחנו יודעים נפש תחת נפש, שאם אכן הוא רוצח, אז באמת עליו עונש מוות. אבל אם הוא לא רוצח, אם יש איזו טעות כאן, תבין, זה לא שחשבתי דבר פה, תבין מה אומרת הדברים. חלק של הציטוט, הקוראן גם מתחיל בהקשר של קין והבל, כמו המשנה בסנהדרין, והקוראן גם מתחיל עם ולא שאיבדה נפש או ביקשה למלא את הארץ חמאס, שזה ההקשר של המשנה, בגלל המשנה מסיימת, חלק שלא ראיתי, זה לא פחות קשור, אז אולי העדים יגיד מה לנו לצרה הזאת. נכון, הוא רוצח, אבל אני לא רוצה שהוא ימות. ואז כתוב שבאמת ושם מינה. היות שאדם הזה הוא רוצח, מגיע לעונש מוות, אז אפשר אז לא לעשות. אז המקור של הקוראן, המשפט הזה פשוט לקוח מהמשנה, של הקשר של רצח.
עכשיו, מה שמאוד סקרן אותי, שמצד אחד, תמיד הרגשתי שהבדל בין היהדות לבין גם הנצרות וגם האסלאם, לפעמים טענים נגדנו שאנחנו אנטיפטים, שלנו אנחנו לא רוצים שכולם, כאילו, אמרו לנו את זה, שם בקיר, שאנחנו רוצים שכל אחד יהיה מוסלמי. אסלאם זה אמת. והנה, אם אני באמת... מה, לא אכפת לכם? לא אכפת לכם עליה? כאילו, למה אתם לא מנסים לעשות לנו, את כולנו יהודים, לא אכפת לכם? לך לא אכפת לי שאני מוסלמי, לי אכפת לי שאני יהודי. זה אי הבנה. זה מה שהיהודים הכי שונאים בדתות האחרות. כן, אז ניסיתי להסביר חלק של ההבדל דתי נמצא במשנה, אבל גם שיש את היסוד המשותף. אבל ביהדות יש גם את היסוד של הייחודיות. המסר שכל אחד יכול להגיד בשלי נברא העולם, המסר שאנחנו, לדעתי זה פשט בכל הסיפור של מגדל בבל, שאלוהים רוצה ריבוי תרבויות, ריבוי עמים, ולא רוצים שכולם יהיו אותו דבר. במשנה זה מאוד בולט. אבל אז התברר לי שגם בקוראן, באותו סרט של הקוראן, יש את הקטע בקוראן שהוא הפתח של פלורליזם באסלאמית. וזה לב הוויכוח הסוער שבתוך האסלאם ומה שליווה אותנו בכל המסע. שקטע הבא בקוראן, זה כתוב, אולי נתחיל מאמצע, לכל אחד מכם נתנו חוק ומנהג. אמצע את מה שנקרא על פסוק מ"ח, שלכל אחד מכם נתנו חוק ומנהג. ואילו חפץ אלוהים היה עושה את כולכם אומה אחת. אם אלוהים רצה, הוא יכול לעשות כולנו אומה אחת. זאת אומרת, הקוראן כאן נאמר שאללה לא רוצה שכולם יהיו אותו דבר. על כן שאפו להיות ראשונים במעשים טובים. אז הוא מאתגר את הדתות השונות, שכל אחד תהיה ראשונים במעשים טובים, כי אל אלוהים תשובו כולכם. ואז ידיעכם את כל הדברים אשר נחלטת בהם. אז כאן יש קטע של פלורליזם בתוך הקוראן. וכאן זה לב הוויכוח. שאיפה שלא הלכנו, כל מלומד מוסלמי שפגשנו, שאלנו אותו, מה אתם אומרים על סורה 5 פסוק מ"ח. והכיוון ידידנו עומר סלאם, הכיוון שלו הוא, הכיוון של עומר סלאם הוא לקבל את זה כפשוטו. שאללה נתן שריעה ליהודים, שריעה חוק לנוצרים וגם שריעה לאסלאם. וכל אחד צריך לחיות מתוך השריעה שלהם. זאת אומרת, הוא נותן מקום ליהודים צריכים לשמור את התורה. אבל, כן, בלער שלא כל אחד חושב ככה. והדבר ויצאנו גם קשת של דעות כאן. היו כאלה שאמרו, זה נכון פעם, אבל אחרי שגלה הקוראן, כולם צריכים להיות מוסלמים. או כאלה שדיברו על זה... אחרי שהקוראן, זה נכון פעם, אבל אחרי גילוי של הקוראן, כולם צריכים לשמור על לחיות רק לפי הקוראן. מוחמד כחותם הנביאים. חותם הנביאים, והנה, עכשיו סגרנו את הסיפור. אבל בטח זה תורה שבכתב, וזה לא פשט, כמו אין תחתיים, כן, זה ראשוני שם. באמת, חלק של הבעיות זה באמת האדיטים של עכשיו, והיו כאלו שאמרו שאם, כאילו הכי רך אחרי עומר, היה שאם אתה לא משתכנע שאסלאם הוא אמת, אז אתה יכול להמשיך לשמור את התורה. כאילו אם אתה צריך, כאילו, אם אתה אפיקורס להכי, זאת אומרת, אתה משתכנע שאסלאם הוא אמת, ובכל זאת אתה לא מקיים את זה, אז אתה תהנה שאתה שומע תורה. אבל אם פשוט לא השתכנעת, אז מותר לשמור את התורה. כאילו, שמענו באמת קשר שלהם של הדברים. כן, כל התורות על ה... נביא אתם את החדוני של ה... עכשיו, בסופו של דבר, אבל הסיפור הזה של המשנה המשיך ללוות אותנו, שאנחנו נסענו, אחרי מצרים נסענו לפיום, ובפיום, פיום זה אחרי קיר. קיר, כן. חצנו קצת את מדבר סהרה, קיבלנו ליווי של 6 חיילים מצרים,
שספק לשמור עלינו, ספק להשגיח עלינו. מתח. הגענו לפיום, ושם על עזה זה, לא יודע, זה חילונים ביחס לאיך זה נראה בפיום. והפגישו אותנו עם הדיקן, ואפשר להגיד, נכון? זה לא תקשר, אפשר להגיד מה שיש שם. מה, you don't want me to take the movie, you mean? No, no. I can close this if you want. Okay. בקיצור, אני חשבתי שזה אדם שאנחנו צריכים לפגוש אותו. לא קלטתי, You want me to close it? כן, כן. Okay. רק לחלק את זה.